סליחה, אפשר? יש לי רק דבר אחד. אין דבר שאני אוהבת יותר מלראות אנשים תמימים שלא מכירים את אמנון, פונים אליו כאילו הוא בן אדם רגיל. בלי לדעת בכלל מה מצפה להם. משהו בהפתעה על הפנים שלהם זה כמו להסתכל על רכבת נוסעת לתוך קיר בסלואו מושן. ממהרת, אה? אז למה את מחכה, מדמוזל? שאני אגיד לך לא ביום מושלם שכזה? אין אנשים כמוך. תודה רבה. קורף. בגשם מטפטף קורף. קורף. וכאן. אמנון, לא ידעתי שאתה כל כך אוהב את החורף. מה יש לא לאהוב? יש מראה יותר מחמם את הלב מילדים קטנים שיוצאים לשחק בחוב עם המגפיים הקטנטנות שלהם, צועלים ושמחים, ואז שפלחס! חוטפים שלולית לפנים עם הסעית שחולפת וסותמים את הפה. יש יותר יפה מזה, אבל עזוב. מה יש לדבר? סתכל, סתכל החוצה, תראה איזה יופי. הכל אפור. הדברים הכי יפים בעולם בצבע אפור. גפילטי פיש, סיכות לשטחן, המתחת של הצו, השיער של אמא, חניה חינם. חורף, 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 בגשם, בקור! אתה מבין את הנוכלות? אתה קונה מטריה, יוצא מהחנות, ואופס, 42 שנה אחרי זה היא מתפרקת. אבל הם מה אכפת להם? הם את הכסף קיבלו. אבל איזה מטריה זו הייתה? איפה לא הייתי איתה? בדואר, בביטוח לאומי, בבית מרקחת, ראינו עולם ביחד. כבר לא מייצרים מטריות כאלה. עשו, היא 90% אסבסט. מה, פוטינסקי? די, די, מרמנון, די, די, באמת, היא איננה. החיים חזקים מהכל, מרטיטינסקי, חזקים מהכל. תוכל לרחוש לך מטריה צעירה וחטובה, לא כמו זאת שנראית כמו בצל, כן? במחיר שווה לכל כיס. מטריה חדשה? כן. באמצע החורף? באמצע החורף רוצה שאני אקנה מטריה? אז מתי? מתי? תכניס לך את זה טוב טוב לראש. טיטינסקים לא קונים בעונה. מה הכוונה? עכשיו זה שיא העונה, נכון? הם מוכרים מטריה ב-40 שקל. 40. עוד 3 חודשים היא תעלה 15. שזה כמעט שליש מחיר. שליש! שליש מחיר! מטריות אנחנו קונים בקיץ. מצות אנחנו קונים בפורים. שוקולדים ליום אהבה בצום גדליה. עיתון שישי, אני לוקח בראשון מהפך של השכנים. מה? רק מטורף קונה מטריה בעונה. אז אתה הולך להעביר את החורף בלי מטריה? חורף, אפשר לחשוב. חורף בישראל זה גג, יומיים 3 גשם ונגמר. חורף, הוא אומר לי. חורף. וואו, וואו, אילו ממטרים. כל כך קר, קר שם בחוץ, זה לעפות. אולי בכל זאת, מרטיטינסקי, תראה, יש לנו גם צבע אפור, גפילטה, your favorite.